אדוני היושב-ראש, אילו אמרו לנו שמחיר השלום הוא ויתור על ירושלים המאוחדת בריבונות ישראל, הייתי עונה: הבה נוותר על השלום. משפט מדהים, משפט חזק מאוד, והוא לא נאמר, אדוני, על ידי שום איש ימין קיצוני, אפילו לא על ידי איש ימין. המשפט הזה, חבר הכנסת שי, אני עונה להצעת האי-אמון שלך מטעם סיעת העבודה, נאמר על ידי, שמעת את הציטוט? ראש הממשלה יצחק רבין, עליו השלום, יושב ראש מפלגת העבודה, שהשבוע נציין את השנה ה-19 להירצחו, מעשה מתועב ממעשי הפשע המתועבים שהתרחשו בתולדות המדינה. ואני שומע כאן את ממשיכי דרכו, חברי סיעתו, סיעת העבודה, ונדהם, פשוט נדהם, הביקורת הבלתי פרופורציונלית על הממשלה בעקבות, אדוני היושב-ראש, החלטה על בנייה בירושלים. יצחק רבין אומר שהוא מוותר על השלום בשביל ירושלים המאוחדת בריבונות ישראל. האיש אשר עמד בראש המטה הכללי כאשר שבנו להר הבית, לכותל המערבי, אמר עוד מנהיג שלכם: שבנו לקדושים שבמקומותינו כדי שלא לחזור מהם לעולם. את זה גם מה שכחתם? הכל שכחתם, הכל בשם השיח הרדוד הפופוליסטי והנבוב, הריצה העמוק לוויתורים על בירת ישראל מזה 3,000 שנה. עכשיו, אדוני, יש לי הודעה למליאת הכנסת ולחברי העבודה: אנחנו בנינו בירושלים, אנחנו בונים בירושלים, ואנחנו נמשיך לבנות בירושלים המאוחדת, בירת העם היהודי 3,000 שנה. אין לאיש, חבר הכנסת שי, זכות לוותר על ירושלים. מאז הכריע ממשלתה של גולדה מאיר, עליה השלום, שעמדה בראש תנועתכם, לא בראש תנועתי, כמובן גם לה אתם בזים, היא אשמה בהכל, דיון אחר. כאשר היא החליטה להקים את רמת אשכול, השכונה הראשונה בירושלים, אחרי ניצחוננו במלחמת ששת הימים, קיבלנו, אדוני היושב-ראש, לא תאמין, גינוי אמריקני. ולכל אורך השנים האמריקנים, ועל כך אנחנו חלוקים, מגנים כל בנייה בירושלים המאוחדת. וכמו שהם עקביים, חבר הכנסת שי, ארצות הברית של אמריקה, גם ממשלות ישראל עקביות, ממשלות הליכוד וממשלות העבודה, בונים בירושלים. כאשר אני עליתי לכאן בתחילת יוני שנה זו, ואמרתי בתשובה, נדמה לי שאתה נימקת, אבל אני לא בטוח, את הצעות האי-אמון, אמרתי שממשלת הטרור הפלסטינית תדרדר את האזור לאלימות. אתם לגלגתם כהרגלכם, צחקתם, בזתם, חשבתם שזה יקדם את השלום. ובכן, אדוני היושב-ראש, בדיוק ההפך הוא קרה. מאז הקמתה של ממשלת הטרור הפלסטינית בראשות אבו מאזן בתחילת יוני שנה זו, אזורנו יידרדר לאלימות, וכמובן ירושלים בעידודו של יושב ראש הרשות הפלסטינית הידרדרה לאלימות. ואנחנו, אדוני היושב-ראש, אני מבטיח לך ולירושלמים, ליהודים ולשאינם יהודים בירושלים, שאנחנו נדאג להחזיר את הסדר לירושלים בכל האמצעים העומדים לרשותנו. אני מבקש לדחות את הצעות האי-אמון. תודה לחבר הכנסת אופיר אקוניס.